דיברנו על אישה, שהאישה זה רצון, זה כלי. בכל גבר ובכל אישה יש כלי ואור. אור וכלי, נשמה וגוף, שכל ורגש, אור וחושך, יצר הטוב, יצר הרע. בכולנו יש את שתי ההפכים. אבל אישה זה המהות, זה המהות של הכלי. גבר זה המהות של האור. האישה צריכה להכין את עצמה מבחינת הכלי שלה להשתוקק לבעלה ולשך תשוקתך. את צריכה לרצות את בעלך. אם המחשבות, הרצונות, הרגשות, המחשבות, הדיבורים, המעשים, כל הקומה הזאת לא משתוקקת לבעל, או שרק באיזה חלק אנחנו משתוקקים לבעל, עדיין זה לא כלי גמור. למדנו בקבלה שמתי נעשה כלי שלם? כשהאור נכנס ויוצא, אז יש גמר הכלי, אז יש השתוקקות. התפקיד של הבעל להעיר לאישה, ליצור את הכלי, את הכלי הזה שזאת אשתו, שתהיה משתוקקת אליו. איך האור עושה את זה? איך הבעל צריך לעשות את זה? בדיבורים אל נפשה של האישה, לדבר איתה על נושא הרגשות, להחמיא לה על הרבה דברים שהיא עושה והיא נותנת ואיך שהיא נראית. זה יוצר כלי, אפילו אם בהתחלה זה דיבורי פלסטיק, לא, אתה לא אמיתי באמת מה שאתה אומר, ואפילו שהיא תגיד לך שמעתי את זה 10 פעמים אבל אתה לא רציני, זה לא מהלב שלך, אל תפסיק. אתה חייב להמשיך ליצור את הכלי עד שיהיה לו השתוקקות. והאישה צריכה לשאוף להיות כלי, להיות ראויה, להיות כלי לבעלה. זה יוצר כל הזמן בנייה של אור וכלי, וכל הזמן תדעו לכם צריכים לבנות גם את הכלי וגם את האורות צריך לקבל. זה כל הזמן וזה נעשה כל הזמן. יש חושך בכלי, אין האור ניכר אלא מתוך החושך. אם נכנסים לחושך, מבחינת האישה, מבחינת הכלי, צריך להשתוקק לאור. ואין האור ניכר אלא מתוך החושך. זאת אומרת, אם אתה בחושך, אבל אין לך השתוקקות, אין לך צורך לאור הזה, טוב לך להיות בדיכאון, בכעס שלך, בעצבים שלך, בכל המועקות אתם נמצאים שם, אבל אין לכם השתוקקות לאור, אז למה שהאור יופיע? אין האדם מקבל אלא מה שהוא רוצה. אם יש לך רצון, אתה תוכל לקבל. אם תרצה לקבל אור, אתה תקבל אור. אבל אם תרצה לחיות בחושך, פשוט תישאר בחושך.